אוקיי, השאלה נשאלת פה על ידי צדיקים, השאלה אם מותר, יש אנשים משחקים בקלפים וככה לפי זה יודעים דברים, אם מותר. האמת היא, צריך לבדוק את זה יסודי, מה זה הקלפים, שמעתי הרבה על זה, אני לא בדקתי את זה יסודי, לא נראה לי שזה איסור, כי באמת יש בזה כמה דברים. קודם כל צריך לדעת בכל הדברים האלה שאנשים עושים כל מיני שטויות, קפה וקלפים וכל מיני שטויות, צריך לדעת שבדרך כלל זה לא פותר בעיות, זה רק לדעת. לדעת דברים, מה הולך להיות, ומה זה, ומה זה. עכשיו, לדעת דברים. אז יש דברים שזה בא מצד הקדושה, זה לא בעיה. יש דברים שזה בא כמו כישופים ודברים כאלה, מיסטיקה של הטומאה, זה בוודאי בעיה רצינית, השם ישמור. יש דברים שזה לא זה ולא זה, זה סתם שטויות. ולדעתי צריך לבדוק את באמת כל הדברים האלה, קפה וקלפים, לדעתי אני לא רוצה להגיד 100% זה סתם שטויות, זה לא בגדר קדושה כמובן שלא, ויכול להיות שזה גם לא בגדר טומאה או איזה איסור, אבל זה סתם שטויות פשוט. אז אתה מבין תומר, הכוונה שאם זה אתה, בן אדם קורא סתם בבזוקה ורואה שעד גיל 21 אתה תגיע לירח, זה לא איסור, כי זה שטות, זה שטויות, אבל זה... יש כמו מעלה באוב, שהעלתה בקשת את שמואל הנביא. אתה מדבר סיאנס ודברים כאלה. אוקיי, אבל יש אנשים, זה איסורים. יש אנשים שאומרים שלפי קריאת קפים, אסור עליך נגיד כישוף. אם זה קשור לכישוף, אבל אני לא בטוח שזה קשור לכישוף. אם זה קשור לכישוף, זה השם משמו. אבל יש מצב, אני הולך לבדוק את זה. אבל מה שאני, אני כמעט בטוח שזה לא קשור לכישוף, זה קשור לשטויות. אבל מה, זה סתם שטויות. עכשיו, יש כן דברים, קודם כל, זה שאתה יודע, מה יעזור לך שאתה יודע. תתפלל לשם, כמו שדיברנו בשיעור הקודם, והכל בסדר, אבל זה שאתה תדע מה זה יעזור לך. עכשיו, אתה כן זרקת משהו, מקודם משהו, שזה באמת כתוב, זה חסר כן, במצוות תמים תהיה משם אלוקיך. שרשי אומר על זה, מה זה תמים תהיה משם אלוקיך, ולא תחקור אחר עתידות. לא תחקור אחר עתידות. אדם, מזה מצוות עשה, וזה כן באמת, איך שרשי מסביר, זה כן איסור, אדם אסור לו לחקור מה הולך להיות איתי, זה לא עניין שלך, מה יהיה, יהיה, תקבל מעבר. אז מצד המצוות תמים תהיה, אז ברגע שהוא הולך לחקור אחרי עתידות, הוא עובר על המצוות עשה של תמים תהיה. זאת אומרת, גם אם זה לא בעיה, זה לא המיסטיקה של הטומאה, זה לא כישוף, וזה לא בעיה ספציפית, אבל עצם הדבר כמו שאתה זרקת את זה, שהוא הולך לחקור מה הולך להיות איתו, אז זה כבר עובר על המצוות עשה של תמים תהיה. ולכן, יש גם כן אנשים, למשל, שזה דברים שזה לא שטויות. יש רבנים שהם בודקים כף היד. זה נקרא חוכמת היד, חוכמת הפרצוף. זה דבר אמיתי, זה כתוב בזוהר הקדוש גם. יש אנשים שמבינים על הקווים מה הולך להיות פה. אז גם כן, אם מותר לו להגיד לו, זה לא פשוט. אבל כן היו רבנים שהסתכלו ואמרו לך דברים טובים מעודדים. אדם בא אליו שבור, יואו אני עובר דברים וזה... אתה שומע, אני אעזור את זה עוד הפעם, אני רוצה שהוא גם נשמע. לא אומר את השם שלו, כי הוא צנוע, צדיק נסתר. אבל יש דברים, למשל, יש דבר שזה לא שטויות, חוכמת היד, חוכמת הפרצוף. זה כתוב בזוהר הקדוש, זה דברים אמיתיים. אז היו כן הרבנים, שבדקו, אני עצמי הייתי אצל איזה רב, הרב שכטר היה בודק, אבל מה גם כן, הם אמרו לך תמיד דברים מעודדים. זאת אומרת, בן אדם מגיע אליו משבר, לא יודע, אהובתו עזבה אותו, וכל מיני דברים, קשיים בפרנסה, וכל מיני דברים שעובר, אז הרב הזה, הוא פשוט, הוא אומר, וואה, אני רואה עליך דברים טובים. למשל, אני אגיד לך, אני אישית, הרב שכטר, אני הייתי אצלו לפני הרבה שנים, ומה אמרתי לו? דיברתי את כל הדברים שהייתי צריך חיזוק. והוא באמת גם ברסלב, אבל זה מהברסלבים הנורמליים, שבאמת רבי נחמן חיזק הרבה אנשים, דברים, אמר, אין שום מיוש בעולם, והם באים לעודד ולחזק. אז מה אני אומר לו? עברתי כל מיני דברים. אז הוא אומר לי, הוא מסתכל על היד שלי, רוצה לו, בכוונה לעודד אותי, לא לקח כסף, לא כלום. ואז הוא אומר לי, דבר ראשון, הוא רצה להראות לי שהוא יודע. רצה להראות לי שהוא יודע. אז הוא אומר לי, יש לך כך וכך ילדים, נכון? אני אומר לו, לא.
אחרי זה מתברר, הוא ראה את הפעלות גם כמתור ילדים. עם הפעלות, זה היה בדיוק נכון. בכל מקרה, הוא רצה להראות לי שהוא יודע, ואז הוא אומר, אחרי שהוא תפס אותי, שאני רואה שהוא יודע, אז הוא אומר לי, יש לך עתיד גדול. אם אף יכול ביוש מה שאתה עובר עכשיו, אני רואה בחוכמת היד, ברוך השם הרבנית, הגיע, ברוכה הבאה בשם השם, עד 120 פלוס, איזה זכות זכית ברבנית הצדקת. אני אספר פה משהו מעניין. בליל שבת, היה לנו דבר שאני משתי הצדקנית, לא ראינו דבר כזה בחיים. אני כבר 53 שנים בעולם הזה, לא ראיתי זה בעולם, אשתי עד 120, 49, לא ראינו. היא הדליקה 5 נרות, ליל שבת, ורק משתיים, שזה לחורה אותו שמן, ואותם פתילות, הכל אותו דבר, משתיים עלה כל הזמן כמו איזה עמוד הדנור, כמו איזה עמוד של השן. עמוד השן כזה, כל הזמן, משתיים. אשתי אומרת לי, מה זה? תסתכל. אנחנו מסתכלים, אולי זה משהו שונה. לא, זה לא שונה. אותו שמן, אותם פטירות, בדקנו חצי שעה, כלום. אמרתי, זה משהו נר השם נשמת אדם. אמרתי לאשתי, הרי הנערות שאת מדיקה, אז הבטר זה שתי נערות מזה, זה ודאי לילוי נשמת ההורים, מתכוונים, אפילו שלא אומרים זה בפירוש, לילוי נשמת אבא שלך ואמא שלך. וכנראה שהם נהנים שיש להם ילדים, טובים, שולחים בדרך הטובה, מזכים את הרבים, ונכדים טובים, וזה בשבילם נחת רוח. הם נמצאים פה, באים לראות הסעודת שבת שעושים הילדים שלהם. ואז היא אומרת, מסתכלת, אתה יודע? היא אומרת לי ככה בלשון, בעלי היקר, אני אגיד לך משהו מעניין. בשבוע הזה הם נולדו שניהם. זה השבוע, זה אומנם בלועזי, אבל זה גם בעברי, נגיד הלועזי זה כלום. נגיד הלועזי זה כלום. וזה בדיוק שבת היה בתאריך 25. כן, אבל אני אומר עוד פעם, הלועזי בשבילנו זה כלום, אבל גם העברי צריך להיות כנראה בערך באותו זמן. אז זה משהו מעניין. עכשיו עוד משהו. הוא גם סיפר במקרה הצדיק הזה, שהסבתא שלו אמרה לו, החברה שלך היא תהיה בחורה בשם, איזה שם מסוים, כן. ובאמת היה לו כזאת, בעזרת השם היא תחזור. אבל יש דברים מעניינים. אוקיי, אני אחזור לדבר הזה, אז הוא אומר, יש לך, הרבנים כן בדקו דברים כאלה, בחוכמת היד, חוכמת הפרצו, בשביל לעודד. אבל לא בשביל לחקור סתם, מעניין, סקרנות מה הולך להיות, כי באמת אי אפשר לדעת למה. כי גם אם אמור להיות ככה, אפשר לשנות את זה בתפילה. יש מלא סיפורים על זה. למשל, אוקיי, זה בשיעור הבא, בעזרת השם, מדבר על זה מלא, איך שיש כל מיני סיפורים שאפשר לשנות את זה. והשם יעזור באמת, צריך, תמים תהיה מה שם לוקחה, לדעת הכל זה הקדוש ברוך הוא, ולא לחפש פתרונות, לא לחפש סגולות, אפילו אם הם מצד הקדושה, ומכל שקלים יש חשש שזה לא מצד הקדושה, ורוב הדברים זה סתם שטויות. ולדבר עם השם, ולהגיד מה שהשם עושה זה טוב. אם אנחנו מדברים עם השם קבוע, אומרים בעקביות כל יום את התפילות שראיתי לך, זה אמור לעזור. ואם מתחזקים כמה שאפשר, לא מצפים מכל אחד שיהיה רבי שמעון בר יוחאי, כל אחד מה שיכול, זה אמור לעזור. ואם בכל זאת זה לא עוזר, כנראה שזה לא השידוך. תמיד צריך לקבל מאהבה. אין יהוד בעולם כלל. השם יעזור. אנחנו בחודש ניסן, חודש של ניסים. חודש לאמונה, חג אמונה, נתחזק באמונה שמה שהשם עושה זה טוב, ונזכה לכל הישועות. אמן.